בשיעור הקודם ראינו כיצד השפיע הגישה המהפכנית של היהדות בנושא של צדקה, בעלות על קרקעות, הנושא והערך של צדק חברתי, עד שכיום נורמלי ומאוד מקובל פעילות של מערכות רשמיות לצמצם את העוני. זה נראה נורמלי, אבל ראינו שבוע שעבר שזה לא תמיד היה נורמלי. היום אנחנו נעסוק בנקודה עוד יותר קדומה, נקודה הכי ראשונה והתחלתית. ואנחנו נדבר היום על התרומה הראשונה והבולטת ביותר שהעניקה היהדות לעולם. וזה מה שנקרא מונותאיזם, אמון, בעברית פשוטה, אמונה בכל אחד. התפיסה הזו של אמונה בכל אחד היא הבסיס לרוב האמונות הרוחניות הקיימות בעולם. ויש בה השפעה חיובית על הדרך שבה החברה רואה את החיים בכלל. שימו לב מה שמופיע אצלכם בספרים, בעמוד 22, שאלה לדיון. האם למונותאיזם יש שייכות רק לאמונה הדתית של האדם? זאת אומרת, לחייו הדתיים, זאת אומרת, אל מי מתפללים, למה סוגדים וממה מתרחקים מלסגוד? האם כל העניין הזה קשור בתחום הזה? או שהאמונה בכל אחד השפיעה וממשיכה להשפיע על החיים בכלל, ואם כן, באיזה אופן. כשמדברים על אמונה, אז מיד באופן טבעי זה מיד מתקשר להשקפה באורח חיים דתי. אבל אנחנו נראה, גם בשטחיות אפשר להבין, ונראה את זה בצורה יותר מפורטת, איך שזה קשור לחיים בכללותם. בואו ננסה קצת להרחיב. אמונה בכל אחד. נשמע, ישמע קצת מוזר, אבל זו מהפכה של ממש. המהפכן הזה הראשוני, מי שהוביל את המהפכה הזו, זה אברהם אבינו. ואנחנו ננסה להבין כיצד. האמונה הזו השפיעה וממשיכה להשפיע באופן חיובי על החברה האנושית. הרבה הרבה מעבר לפרקטיקה דתית. ובואו נראה, נשים דגש על כמה מהעקרונות של היסוד, מעקרונות היסוד, נעבור קצת לפסיכולוגיה המודרנית, ונראה איך שזה קשור ומשפיע. נכניס מישהו? זה בטח. עבודת אלילים זו התפיסה שאברהם אבינו התנגד לה מאוד באופן שיטתי. כל מי שאברהם הצליח לקבל את האוזן שלו, את התשומת לב שלו, רגעים של הקשבה, מה הוא שמע עם אברהם אבינו? אנחנו ידענו מראש מה הוא ישמע. הוא שמע ושמע על הנושא הזה,
של נגד אמונה בסגידה לאלילים, ורק אמונה בכל אחד. מה היה לפני אברהם אבינו? לפי המסורת היהודית, בתחילת האנושות ממש, האמינה האנושות רק בכל אחד. איך? אדם הראשון נברא, יציר כפיו של אלוקים. מה קרה? איפה חל שינוי? בני האדם הבחינו בהשפעה העצומה שיש לגרמי השמיים, לשמש ולירח. יש להם השפעה על מה שמתרחש כאן. וחלקם הגיעו מזה למסקנה, שיהוד ואותו כל אחד שבו, שזה היה נחלה, דבר בסיסי, אמונה כללית, היות ואותו כל אחד שבו אנחנו מאמינים, העניק להם עוצמה כה רבה, הרי שיש לסגוד אף להם. הם חשבו שזה מה שרוצה הכל האחד, שהבני אדם יכירו לא רק בו, אלא בכוחות העצומים שמקרינים עליהם. ולכן בנו מקדשים לכוכבים, לגרמי השמיים, הקריבו קורבנות לכוכבים, שיבחו אותם, השתחוו לפניהם. הם כל כך הרבה נותנים, וכל כך הרבה אנחנו נהנים מהם. זה גם יותר מוחשי, אז יותר קל לטעות, זה נכון? אז זה התחיל מלתת כבוד לגרמי השמיים. כן, אני חושב שרואים את המסך, נכון? כולם רואים ושמעים, למרות שאני לא רואה. אחר כך יצירת צלם ודמות, ואחר כך כבר הגיע למצב שייחסו כוחות לצלמים, לפסלים, זאת אומרת שלא רק דרכם משודר, אלא הם הנותנים. ואז עוד שלב, או נקרא לזה בשפה שלנו עוד דרדור. קמו להם נביאים, נביאי שקר, וטענו שהם קיבלו מסר מלמעלה. הנביאי שקר אמרו שהם קיבלו מסר מלמעלה שהומר ומורה ליצור פסל בתבנית כוכב זה או כוכב אחר, בגלל שלפסל יש את הכוח והיכולת וההחלטה לעשות טוב או לעשות ההפך. על ידי שסוגדים ומשתחווים לו, אז תתברכו, תשגשגו, תצליחו, וככה הדרדור המשיך. למה זה הוביל? מה הייתה התוצאה? אז בואו נעיין ונלמד כמה קטעים מהמקורות מהרמב״ם, ואחר כך בצורה מסכמת מרב שאנחנו ציטטנו ממנו לאחרונה כמה פעמים, רבי דוקטור לורד ג'ונתן סאקס, כולם יודעים עליו, על הספרים שלו. נקרא כמה קטעים. יש לכם בעמוד 23 טקסט אחד, טקסט נאמבר 1, שאני אתן לכם את הפייג', do you have it? אוקיי, טקסט 1A, פייג' 38, basically the first page of the booklet. באנגלית אני דיברתי, בעברית זה 23. אומר הרמב״ם, הוא פשט דבר זה בכל העולם לעבוד את הצורות בעבודות משונות זו מזו, ולהקריב להם ולהשתחוות. כיוון שערכו הימים, התקדם התהליך, או נקרא לזה הדרדור, נשתכח השם הנכבד והנורא מפי כל היקום, שכחו את הבסיס ומדעתם, ולא יכירוהו, ונמצאו כל עם הארץ, כל האוכלוסייה, הנשים והקטנים, אינם יודעים אלא הצורה של עץ ושל אבן. והאיכל של אבנים שנתחנכו מקטנותם
להשתחוות לה ולעובדה ולהישבה בשמה. והחכמים שהיו בהם כגון כהניהם וכיוצא בהם, מדמים גם המנהיגות, אנשים כבר לכאורה הבכירים, מדמים שאין שם אלוהה אלא הכוכבים והגלגלים, שנעשו הצורות האלה בגללם. נמשיך הלאה, טקסט אחד ב', page, the next page. ידוע כי אברהם אבינו עליו השלום גדל, באיזו אווירה הוא גדל? באומת הצבא, זה האומה של עובדי אלילים. ושיטתם, שמה הייתה שיטה? שאין שם אלוקה, כי אם הכוכבים. זה כל מה שיש, זה המקור של הכוח. אומר הרמב״ם, כאשר הודיעך בפרק הזה, ספריהם המצויים עתה בידינו, אשר תורגמו ללשון הערבי, ודברי ימיהם העתיקים, ואגלה לך שיטותיהם ושיחותיהם, כפי שנאמרו בהם, כמו שהם היו באמת העולם המחשבתי שלהם, התבאר לך, אומר רמב״ם, אני אתרגם לך, אתה תראה את זה ברור, התבאר לך מהם אומרם בפירוש, כי הכוכבים הם האלוה. ושם זה הגיע. ושהשמש היא האלוהה הגדול. וכך אמרו גם יתר שבעת הכוכבים, אלוהות. אלא ששני המאורות יותר גדולים. אז יש כל גדול יותר ויש משני. ולפיכך היו כל הבני האוכלוסייה, הצבא בדעה שהעולם קדמון, שהעולם תמיד היה ואין נקודה התחלתית שממנה הוא התחיל. כי השמיים לדעתם הם האלוהה, אז אם השמיים, אז השמיים תמיד היו. ועל פי אותם ההשקפות העמידו את הצלמים לכוכבים, צלמי הזהב לשמש, צלמי הכסף לירח, וחלקו את המתכות והאקלימים לכוכבים, כל דבר שוייך לאחד הכוכבים, ואמרו, אקלים פלוני אלוהו, הכוכב הפלוני. הזה של הכוכב, זה, הכוכב הזה אחראי על הקיץ, והוא גורם, השני גורם לחורף. ובנו היכלות והעמידו בהם הצלמים ודימו, כי כוחות הכוכבים שופעים על אותם הצלמים. ואז ידברו אותם הצלמים ויבינו וישכילו וינבאו את בני האדם, כלומר הצלמים, ויודיעו לבני האדם תועלויותיהם. זאת אומרת שזה, הפסל נהיה כבר למקור הכל. הפסול הוא כבר משדר, הוא מודיע, נותן לבני אדם אפשרות של נבואה, והכוח מהכוכבים קיים ושורה על אותם פסלים. ככה הייתה אז האמונה. אנחנו לא כל כך רוצים לעשות היום דוקטורט על עבודה זרה, אבל אנחנו רוצים אבל לראות את התפנית, ובתוך עולם כזה, שזה היה הנהיה לברירת המחדל, אנחנו נראה איך שתפנית יהודית שהשפיעה גם על העולם, גם בתחום של אמונה וגם בתחומים האחרים. אבל זה גם וגם. הדבר המוחשי, שהוא אש הכוכב, הפסל, ואחר כך הפסל גם מקור, רק לא לכל אחד, לנביאים מקבלים ממנו מידע. הכל אמת. זאת אומרת, כל הדברים הם חשבו כאמת. נקרא את הקטע הבא, טקסט 1 ג', עמוד 25, those of you who have the English, it's 1C, I guess. זה לא חוברת הנכונה, מה אני מקשקש? זה משיעורי תנ"ך. You have the right booklet? Show me the front of the booklet, please. No, it's not the right.
No. A mistake, I'm sorry. It's a different course. As Leila became, those of you who have the English books, 1C, I don't have the page. כשם שהיו גרמי שמיים וכוכבים רבים, ואין ספור מינים של בעלי חיים, כך גם היו אלים רבים. הם נלחמו ונאבקו ויסדו היררכיות של שלטון, עד אשר הצליחו לעשות סדר בכאוס. עדויות רבות מאותה תקופה עתיקה מצויות תחת ידינו, ועל אף ששמות האלים משתנים בהתאם למוצאם, תלוי מאיפה זה, אם מסופטומיה, מצרים, כנען או יוון העתיקה, אבל התיאורים דומים להפליא, אותה תפיסה. מה התפיסות? באופן כללי, אל השמיים נאבק באל הים, וניצחונו עמו, ניצחונו מביא עמו את יציאת הארץ. איך נוצרה הארץ? בשהיה מלחמה בין אל השמיים לאל הים. וככה נוצרה הארץ האדמה, בדרך כלל מעל גופתו המתה של יריבו. הוא הכניע את השני וככה נוצר. אל הברק והגשם מפרט אלת האדמה. מה יצא מכל הבלגן של המלחמה שלהם? כך צומחים להם גידולי הקרקע והארץ נותנת את פריה. אין הבחנה מדויקת בין הטבע, הבהמה, החיה, האלים והאנושות. בסיפורים שסיפרו אודותיהם, הם מופיעים בדרך כלל כצורות של האנשה, אנשה באלף, לכוחות הטבע, השמש, הים, הרוח והגשם, זה בעצם מאבקי כוח בין אלים שונים. הסדר בעולם העתיק מצוי היה תמיד תחת איום של התפרקות וחזרה לכאוס. פעם מופיע איום בדמות שיטפון, פעם כבצורת, לעתים אימה עליו מלחמה, ולעיתים שבטים כובשים. דרך הסיפורים שהם סיפרו, הם הסבירו לעצמם מדוע כך הם פני הדברים. הסדר העולמי מופרע, אתה יודע למה יש בלגן? כאשר אי שם מתחוללים המאבקים האמיתיים בין האלים. כאן יש מבול, כאן יש רעידת אדמה, לא כאן. שם יש מאבק, כאן התוצאות. כאשר אל השמיים מנצח במאבק את אל הים, לא יהיו שיטפונות בשנה ההיא. אם זיווגם של אל הגשם ואלת האדמה יעלה יפה, הרי שהיבול יהיה טוב. זאת אומרת, מה שקורה כאן בתחום האנושות, על שלל רבדיה ניתנת להחלפה. זה תלוי מה יהיה, מה יהיה ביניהם. לפי הטקסטים האלו, בואו תסתכלו, יש לכם תרגיל. 2.1. לפי מה שאנחנו כאן למדנו, בעמוד 26, לאור מה שלמדנו בטקסטים 1א ו-1ג, אודות תפיסת עולמם של עובדי האלילים, ציינו לצד התכונות הבאות, V או X, האם הן נכונות או לא נכונות? לגבי מי מהאלים בהם הם אמינו. זאת אומרת, אתם יכולים לכתוב איך שאתם רוצים, אבל על איזה מהפרטים הבאים, ב-11 הפריטים, אתם היינו שמים V, ועל מה היינו שמים X. לגבי התפיסה שלהם, אחד ויחיד, הם האמינו באחד ויחיד, הם האמינו במי שקודם לעולמו והוא נעלה ממנו, שהוא אל לא חומרי, שהוא כל יכול, בורא יש מאין, שהוא לבדו ריבון כל העולמים, שהוא טוב ומטיב, צדיק וישר, בורא בכוונה מכוונת, זאת אומרת שיש לו תוכנית ויעד, אכפת לו מהעולם והנעשה בו, מייחס חשיבות רבה לבני אדם, כן או לא? מה היינו כותבים? איך הם היו במשקפיים שלהם? איקס, הכל איקס. כן, בואו נפרט. ברור הדבר שאלה
המאמינים באלילים לא האמינו בכל אחד, לא האמינו בכל שהוא מעבר לכוחות ומגבלות הטבע, בגלל שהם האמינו שיש כמה כוחות. הם לא האמינו שהוא אינסוף, זאת אומרת שהוא לא מוגבל, בגלל שהכוחות נאבקים זה בזה, אז ודאי שיש איזושהי מגבלה. הם מוגבלים ולכן יש מאבק. הם לא מנהיגים באופן בלעדי, להפך הם נאבקים על להנהיג יותר. הם גם יאמרו שחלקים בטבע תמיד היו קיימים, והאלים הללו הם ברואי הטבע. ולכן, איך הם יגידו שהעולם הוא יש מאין? ודאי שלא. הם אומרים שהאלים האלו יש להם רצונות משלהם, והם נאבקים על מקום ושליטה כדי לממש את הרצונות שלהם, והם לא הוגנים. והנקודה החשובה שאנחנו נחזור עליה היום הרבה, אין שום כוונה לדעתם. לשיטתם, אין כוונה ואין מטרה מכוונת שלשמה קיים העולם. זה תוצאה מהמאבקים האלו. לא הייתה תוכנית ולא זה, אין לי יעד. מה זאת אומרת? לא האמינו שמה. זאת אומרת שזה גם זה תוצאה. או שהכל מכוון מלמעלה, או שהם יכולים לפרש, זה גם הכל תוצאות של מה שמתרחש ביניהם. היה לא, בפני עצמו הכוונה, כן. אז מה יוצא מהתפיסה הזו? שהאלים האלו אדישים למה שנעשה בעולם ובמציאות האנושית. הפעולות שנפעלו בעולם זה תוצר לוואי של המאבקים הללו. אפילו בריאת העולם, אפילו יצירת האדם, לא נעשתה מתוך כוונה עליונה, אלא נגרמה. ממה? חוסר איזון במערכת היחסים בין מאלים. אז לכן הרשימה, באמת על כל הרשימה הזו, התשובה היא X, היא לא נכונה. קצת לא טבעי להרחיב כל כך במה שלא לא באמונה שלנו, אבל אני חושב שאנחנו נראה את התועלת. אז הם טוענים שזה כוחות רבים שמתחרים, לא אינסופיים, אין מנהיג בלעדי, חלקים בטבע תמיד היו, העולם לא יש מאין, יש להם רצונות משלהם ומאבקי שליטה, הם לא הוגנים, אין כוונה מכוונת, אדישים לאנושות, ואין אצלם אכפתיות לנעשה ולמתרחש. טוב, הגיע אברהם. הנה זה האזור איפה שמגיע אברהם. תעשו חשבון לפני כמה שנים, 1813 לפני הספירה, זה 3,834 שנה הופיע באזור, נאמר עיראק, אברהם אבינו. מה התרחש עם אברהם בשנות חייו? בכמה עשורים עד שהוא היה בגיל 70? ידוע לנו באופן כללי, האבא שלו, תרח, היה לו חלק בתעשיית האלילות, הוא גם בייצור, והוא חינך והדריך את הבן שלו לעבוד ולסגוד לאלילים. אבל כבר מגיל צעיר אברהם מתחיל להטיל ספק. ספק בכוח של האלים האלו שהם סוגדים וכל מה שסובב, בגלל שהוא הבחין והוא הכיר שיש בעולם מסביבו, חוץ ממה שיש שמש וירח, קיץ וחורף, הוא ראה שיש הרמוניה. יש תיאום ומיזוג מושלם
מה שמשפיע השמש על הצמחייה והעונות שבשנה, זה הרי עובד כאן ממש בתיאום כל כך מלא בין השמש והירח, הרוח והגשם. הייתכן שכוחות טבע מוגבלים יבראו מציאות כל כך מורכבת ומגוונת ופועלת בהרמוניה? לדעתו, בשביל דבר כזה חייב להיות כוח על. כמו שאמרנו בתחילה, כולם האמינו בכל אחד. המצב הלך ודרדר, אז זה לא בפעם אחת. אז נוח באמת היה מאלה, כמו שאתה אומר, נוח היה באמת האמין בכל אחד. השאלה אם נוח הקרין והשפיע, אז זה למדנו שבוע שעבר, זה היה כמה, אולי שיעור אחר, ההבדל בין נוח לאברהם, עם סדום, כן? שהיה בצדקה, שנוח לא דאג. אבל נוח היה באמת עוד מהשארית, מאלו שהיה להם את זה לפני שהמצב התעוות. עד שהגיע הזמן של אברהם, כבר לא נשארו הרבה מאלה שכן האמינו. אף אחד לא יכול לומר שלא היה בכלל, או שהם לא ידעו מה שהאמינו לפניהם, אבל זה כבר נהיה ככה, מצב נשטף. תראו בקטע מהמדרש, בעמוד 27, טקסט 2. משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום, וראה בירה אחת, הוא רואה ארמון דולקת. אמר, וואו, כל המקום הגדול הזה, וכל מקום וכל חדר, תאמר שהבירה הזו בלא מנהיג? זה יכול להיות שזה ככה מעצמו. הציץ עליו בעל הבירה, אמר לו, אני הוא בעל הבירה, אני כאן הבעל הארמון. מה הנמשל? כך לפי שהיה אבינו אברהם אומר, הוא מסתכל מסביב, כל כך הכל מה שיש ומושלם ופועל במיזוג ובהרמוניה כזו, תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג. הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני הוא בעל העולם, זה מה שנאמר, ויאמר השם אל אברהם. בגלל שהוא הגיע לתובנה הזו, הייתה לו התגלות. מה אומר לנו כאן המדרש? כשם שהאדם שהבחין בארמון, שהאיר, שהאור מאיר בו היטב, חייב, אז כל אחד מגיע למסקנה כזו, חייב להיות שיש בעלים, שהוא בנה את הארמון, שהוא מתחזק את הארמון, ככה כשהאדם מתבונן בעולם ובמתרחש בו, וכל האירועים שהתרחשו בתקופה שאותה הוא מכיר, או בתקופה שעליה הוא שמע. מה קורה כאן? מה זה, מאחורי כל זה, הגיע אברהם למסקנה שיש כל אחד. כלומר, כוח אחד מאחורי כל המתרחש. כוח יחיד מאחורי מעשה הבריאה המורכב והרב גווני, הוא הגיע למסקנה הזו והתחיל לחנך, לדמד ולדבר עם אנשים על האמונה בכל אחד. נמשיך עוד קטע מהרמב״ם במורה נבוכים, טקסט 3 בעמוד 27, טקסט נאמבר 3, וכאשר גדל עמודו של עולם על אברהם, ונתברר לו שיש שם אלוקה הנבדל, לא גוף ולא כוח בגוף, ושכל אלה הכוכבים והגלגלים מעשיו, הם עצמם נבראים, והבין אפסות אותם ההבלים ההם, אשר נתחנך עליהם. הבין את האפסות של הערכים שבהם עליהם הוא גדל. החל לסתור שיטתם ולבהר הפסד השקופותיהם, שזה דבר נפסד, שהוא דבר שהוא לא נכון. הוא פרסם הפכם וקרא בשם השם כל עולם, קריאה כוללת מציאות השם, וחידוש העולם מאותו התברך. זה המסר של אברהם. יש כל אחד, והעולם הוא דבר מחודש, כלומר, לא תמיד היה, ואותו כוח אחד, אותו כוח עליון, הוא זה שגרם לעולם הזה להתקיים.
כדי להבין יותר את ההבדלים בין המונותאיזם ועבודה זרה, בואו נתבונן בסיפורים של בראשית, סיפור הבריאה, ונשים לב בקפדנות למה שנאמר בפסוקים, לא רק נסתמך על ידע שמי לא יודע את הסיפורים של בראשית. תראו בתרגיל 2.2 בעמוד 28. ואז נראה מה אנחנו נעשה עם הטבלה שבאה אחרי הקטעים האלו. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. וירא אלוקים את האור כי טוב. אני אולי כבר נאמר בתוך הטקסט. כבר ראינו שהבריאה היא על ידי אחד. לא בראו אלא ברא. וירא אלוקים את האור כי טוב, זאת אומרת מה? המשימה הוא שלמה. אז יש יעד, יש מטרה, זה לא תוצאה של מלחמה והתנגשות. הלאה, ויבדל אלוקים את האור בין האור בין החושך, ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, וירא ויבוקר יום אחד. ויאמר אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים שנים, והיו למאורות ברקיע השמיים, להאיר על הארץ. ויהי כן, היצירה, תוצאה ומבחן התוצאה. טוב. ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול למשלת היום, מאור הקטן למשלת הלילה ואת הכוכבים, ויתן אותם אלוקים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, למשול ביום ובלילה, להבדיל בין האור ובין החושך, וירא אלוקים כי טוב, ויהי ערב ויבוא כיום רביעי. אז עכשיו נדלג, ואתם רואים שבסיום, וירא אלוקים את כל אשר עשה כבר בסיום של הבריאה, והנה טוב מאוד. ששת הפעמים הקודמות כתוב טוב, בפעם האחרונה כתוב טוב מאוד. עכשיו בואו נראה מה זה עושה לנו ביחס לטבלה שבאה בהמשך לזה. בעמוד 29. על מה נעשה V ועל מה נעשה X. האחד ויחיד, קודם לעולמו קודם לעולם ונעלה ממנו. רק מהטקסטים האלה אנחנו רואים, הבורא הוא אחד, הוא קודם, שהוא אמר שיהיה עולם, אז לפני זה לא היה. בואו נעשה את זה עם המסך. אחד יחיד ומיוחד. איפה אנחנו רואים את זה? כתוב בראשית, ברא. אין שום רמז למאבקי כוח, כי אין עם מי להיאבק. קודם ונעלה, איוד ואלוקים ברא את הטבע, אז מוכרח שהוא נעלה ממנו, בגלל שהוא עליון יותר, אז הוא יכול ליצור את מה שמתחתיו. איננו חומרי, בגלל שהחומר הוא בריאה שלו. מתי התחיל החומרי? בבראשית ברא, אז ודאי שהוא לא חומרי, בגלל שהוא יצר את החומר. כל יכול, כן? ויהי כן, כל מה שהוא אמר, יהי רקיע, יהי מאורות, ויהי כן. בורא יש מאין, מציאו, מה היה קודם? כלום. והנה, התחיל להיות עולם. אם לא היה כלום, אז גם כלי עבודה וחומרי גלם לא היה. אז זה בורא יש מאין. שליטה בלעדית, הכוח היחידי היוצר מציאות. היות הוא יחיד בראשית ברא, אז הוא הכוח היחיד המהווה ומקיים את הכל. אז אין, הוא לא אחד מקבוצה. וזה דבר מעניין, הבריאה היא מעשה חסד. מה אומרים אלה במיתוס של העובדי אלילים? שהבריאה היא תוצאה של קנאה ומאבק להשגת שליטה. במקרא אין דבר כזה.
הבריאה היא יצירה, היא מעשה של חסד, זה כוח אין סוף שהוא מושלם, לא חסר לו ואין לו מאבק, והוא לא נאבק על שליטה, אלא זה יצירה מתוך מטרה ליצור ולעשות טוב. צדיק וישר, נושא שחוזר על עצמו בסיפורי המקרא, והוא גם דורש מאיתנו צדק ויושר, ואנחנו נראה, יש על זה שיעור באחרון, במספר 6, הרחבה בנושא הזו. אז נאמר שוב, וזו נקודה שחשוב לחזור עליה, היא תופיע כמה פעמים. ישנה כוונה למעשיו. זו לא תאונה ולא תוצאה. בששת הפעמים כתוב טוב, ואחר כך טוב מאוד, היעד הושג, טוב מאוד, היעד הושג בשלמותו. יש יעד, זה עצמו חידוש שנוגד לתפיסות שהיו להם. ואם זה לא מספיק, אכפתי מה נעשה בעולם. חשוב לו מה שמתרחש בבריאה, ולכן הוא מגיב על ההתנהגות של דור המבול, ואנשי סדום, לא כמו התפיסות האלה שמה זה העולם, זה תוצאה, מה שקיים זה האלים והמאבק ביניהם, מה שנגרם, נגרם. ישנה חשיבות למין האדם, לעומת הנבראים האחרים. כל הדרמה שיש במקרא על יצירת האדם מצביעה עד כמה זה משמעותי. האדם הוא שיא הבריאה. והבורא ברא אותו בצלם, איך כתוב? בצלם אלוקים. הוא מייחס לו חשיבות רבה, לשיש תכלית לעולם, והאדם שנברא בצלמו מביא למימוש את התכלית הזו. בגלל שהוא נברא בצלם, אז יש לזה גם כמה השלכות, בתחום של יחס לזולת, בתחום של שוויון וקדושת החיים, וגם על זה יש לנו בשיעור השבוע הבא הרחבה. אז מה אנחנו רואים מהתפיסה הזו של המונותאיזם, האמונה בכל אחד? המהפכה של אברהם אבינו, שהיא היסוד של יהדות, היא שינתה באופן דרמטי את יחס האנושות לחיים. ואנחנו לא מקרה, ואנחנו לא דבר נגרר בגלל המאבק, אנחנו מטרה ואכפת מאיתנו, והמעשים שלנו משמעותיים וחשובים. הנה רעיון פשוט, בטקסט 4, עמוד 30, טקסט נאמבר 4. תיאור הבריאה בפרק הראשון בספר בראשית הוא מקורי בצורה מדהימה, שלא כמו בתיאוריות העתיקות. אין כוחות יריבים, אין מאבקי אלים, אין רוחות פתע. אלוקים מדבר והיקום נהיה. אלוקים איננו חלק מהטבע, אלא מעליו, ונעלה ממנו ומסדר אותו במילותיו. לטבע אין כל רצון או סדרת רצונות משל עצמו. זו קפיצת מדרגה אינטלקטואלית עצומה. היות והעולם נברא על ידי אלוקים. יש לו מעצם היותו, מעצם היותו משמעות, רק בגלל שהוא נברא ושרוצים בו. המיתוסים שדגלו בהיעדרו של היגיון כלשהו מאחורי מעשה הבריאה, התפוגגו. מבינים מה שאיזה מהפכה בתפיסה הביאה היהדות והמקרא? ממש נוגד לכל מה שכולם חשבו וסגדו וככה הם דגלו. פתאום אנחנו חשובים וכוח אחד ויש מטרה וכן הלאה. כל כך הרבה תחומים מושפעים מזה. כן, סליחה. כל
כמו שאמרנו, איך ידעו אז אם התורה ניתנה רק בסיני? אז אנחנו באמת לחזו הגדולה של אברהם. לא הייתה ידיעה כל כך נרחבת כמו אחרי שניתנה התורה, אבל התפיסה הזו באמת התחילה מאברהם, ולכן אנחנו קוראים לו מהפכן. הוא הגיע לזה מהתבוננות פשוטה, וזה, כמו שאומרים, תפס תאוצה. אבל כשהתורה מספרת את סיפור הבריאה, אז רואים, בתוך התורה רואים את זה. בעצם אצל אברהם אבינו זה כבר התנוצץ, העיר שם הפילוסופיה הזאת. מרגע שברור לנו שהעולם כולו נברא על ידי בורא יחיד, ואין כוח אחר שהוא בעל רצון עצמי שמשפיע על ההוויה שלנו. עכשיו אתם יודעים מה? אפשר לעבור לדון ברצינות בשאלה למה אנחנו כאן. חשבתם על זה פעם? יש ספר, לקוטי תורה, אין לי אותו כאן, ספר אב קרס. מאמרים שאמר בעל התניה על פרשיות השבוע. ואפשר להגיד שאולי 70% או יותר, המבנה של המאמרים הם אותו מבנה. שאלות שמתבקשות מתוך הטקסט של הפרשה, ומהם שאלות קשות, והוא אומר, בכדי להבין את כל השאלות האלו, עלינו להקדים הקדמה. מה הקדמה? שכן, יש לשאול לשם מה נברא העולם. כשנבין את זה, יסתדר גם כמו פאזל השאלות על הפרשה. עובר שבוע, לומדים את המאמר הבא, עוד שאלות, כדי להבין את זה צריך הקדמה. למה ירדה הנשמה לעולם? לשם מה אנחנו כאן? עובר עוד שבוע שאלות, מתבקשת הקדמה. מה מעלת האדם יותר מהמלאכים? למה היה צריך אותם שכל פעם אותו דבר במילים שונות? אז חסידים היו שואלים, מה הרבי לא סבור ולא מאמין שאנחנו כבר קלטנו את המסר? אז הם אמרו את התשובה, הרבי, הוא יודע שאנחנו קלטנו, אבל הוא רוצה שאנחנו נחיה עם השאלה הזו. שבאופן קבוע האדם יעצור וישאל את עצמו, בשביל מה אני כאן? יש את התובנה, אבל יכול לעבור חודשים שהוא עסוק בכל מיני דברים משניים, שהם לא חלק מהלמה שאני כאן. אז אנחנו צריכים, אבל עכשיו, אחרי ההקדמה הזו, אנחנו יכולים לשאול, למדנו שיש תכלית, למדנו שיש רצון מסוים, ואנחנו לא איזה דבר שנגרם בגלל מאבקים. אז למה אנחנו כאן? מהי התכלית? איזה תפקיד אנחנו ממלאים? זאת אומרת שההכרה בבורא אחד העניקה לאנושות, אתם יודעים את מה? מתנת המשמעות. לא פחות ולא יותר. היות ויש בורא אחד, והוא בחר בבריאה, מה התכלית שלשמה הוא ברא אותנו? זה נושא מאוד חזק, מאוד מעניין. המניע חזק ביותר. כאן כתוב תכלית, אבל לא כולם סברו ככה. למדנו באחד הקורסים הקודמים שיעור שלם, מחקר שלם בתוך הפסיכולוגיה, מהו הכוח הדחף של האדם? תאווה, רצון או משמעות? שמעתם, אני מאמין, על דוקטור ויקטור פרנקל. הספר שלו בהרבה שפות, חזק מאוד. אז האדם מחפש משמעות. הוא היה פסיכיאטר יהודי באוסטריה, ניצול שואה. לפני מלחמת העולם הוא הקדיש את הזמן שלו לסיוע לאנשים, בייחוד בני נוער, בעלי נטייה של התאבדות. הוא הפעיל בווינה ועוד שש ערים
תוכנית שהציעה ייעוץ פסיכולוגי ללא תשלום לתלמידי תיכון בתקופת מבחני הסיום שלהם. וזה היה הנושא שלו. תופעות של דיכאון ואובדנות בקרב מתבגרים. מעניין לדעת שאודות לתוכנית שהוא קיים בשנת 1931 לא היה שם בווינה אף מקרה של התאבדות בקרב תלמידי התיכון, ויחסו את זה לעשייה שלו. כשהוא גורש על ידי הנאצים לאושוויץ, הוא ניסה לסייע לאנשים. אנשים במחנה שאיבדו את כל היקר להם, ואיבדו גם את הרצון לחיות. הוא עזר, והוא המשיך גם עם המחקר שלו. והוא הבין שאותם אנשים שסבלו סבל בלתי משוער, ממש אנחנו יודעים ולא באמת יודעים מה זה אומר, סבלו סבל ואיבדו את הכל. אבל מי מאותם אנשים שנותר עם משמעות או סיבה לחיות, הצליחו לשרוד. ככה הוא קובע בספר שלו אמירה מאוד חזקה, תראו בטקסט 5, עמוד 30, טקסט נאמבר 5. מי שיש לו למענו יחיה, יוכל לשאת בכמעט כל איך. איך אפשר לחיות? איך אפשר לשרוד? אם יש למה לחיות, אז יהיה כוח ועוצמה ותשובה לאיך. הוא סבר, דוקטור פרנקל, שאפילו חיים שמלאים בסבל וקושי, אם יש משמעות, החיים יצליחו. אבל בשביל זה, צריך להתחולל שינוי, האדם צריך להעביר את כל מרכז הכובד, מהאני השואף למה שאני רוצה, להירתם למען משמעות, מטרה נעלית. מהי המטרה? הוא נותן כל מיני דוגמאות. ואני גם יכול, וכל אחד מאיתנו יכול לתת את הדוגמאות. התהליך הזה שיש משמעות, יגרום למידה רבה של שביעת רצון ומוטיבציה להמשיך לחיות. שיטה זו, שהוא פיתח, שנקראת לוגותרפיה, מבוססת על שינוי מתיאוריות של אחרות שהם טענו, שהגורם שמניע את האדם זה סיפוק צרכי האדם. התאוות שלו, מה שהוא רוצה, שיהיה לו את זה, לרצות והמתחשק, זה מניע את הגלגל. והוא בא ואמר, לא. והוא מוכיח את זה מהמחקרים האלה, שחלקם הוא במחנות באושוויץ. החיפוש אחר תכלית ומשמעות, הוא אמר, זה המנגנון שמפעיל את הכל. בקיצור, זה אומר כך, גם למי שיש הכל, מתי הוא באמת יהיה שמח? מתי הוא יהיה מאושר וירגיש מלא? אם הוא ירגיש, לא רק שיש לו את החיים, ששווה לחיות את החיים. שכדאי, זה שווה. בשביל להגיע לתחושה הזו, צריך שיהיה משמעות לחיים. אז זה יהיה המדד. אז הוא מדבר למשל, אמא שתעניק לילדים שלה את מה שהילדים צריכים. זה מטרה. זה משמעות, או מדען שרוצה לשואף לגלות תגלית, שמשהו יחשוף דבר חדש לטובת האנושות. או מנהיג, מורה, שחש צורך להדריך אחרים לחיים טובים יותר. משמעות. מה שבאנו לומר, שעצם התובנה של החיים יש משמעות ותכלית, זה לא יכול להתפתח על בסיס של התפיסה של האלילים, של העובדי אלילים. זה רק יכול לבוא כהמשך לתפיסה שיש בורא והוא יחיד, ויש כוונה ונעשה על מנת להטיב. בגלל שאם יחשבו כמו הגישה ההיא הקדומה, אז העולם האלילי, מה הייתה התפיסה של העולם האלילי? שקיימים כמה כוחות שמנהלים את העולם, אז אין תכלית מסוימת, יש מטרות רבות, והמטרות סותרות אחת את השנייה, ישויות יריבות.
ומה זה האדם? תוצר לוואי של מאבקים קוסמיים. אז מה זה משמעות? מה פירוש משמעות? אתה בכלל לא היית בתוכנית של אף אחד. יש לך משמעות? שמה, אלה שנאבקים, זה הדבר היחיד שקיים, ואתה תוצאה מהתאונה, זה מה שיצא, יצא חורף, יצא פיל ויצא בן אדם. אז יש משמעות? לא יהיה משמעות. אז אדם בלי, כמו שהוא אומר, אדם בלי משמעות, לא יחיה את החיים במלואם, לא יגיע לשמחה, ולא יגיע לשרוד במצבים של קושי. אבל בקורסים הקודמים, סליחה שאני מפריעה, למדנו במי אני ולמה אני פה, אז בלמה אני פה, שלכל אחד מאיתנו יש משימה, וצריך לחפש אותה כדי להבין מה בדיוק המשימה שלנו. אתה גם הסברת בזמנו שלפעמים אנשים עושים דברים אחרים מאשר את המשימה, ואז פתאום פותחים את העיניים ומחליטים, לא, זו לא המשימה שלי, נכון אני רוצה לעזור לאחרים, נכון אני רוצה לעשות את זה, אבל המשימה שלי להיות פה היא אחרת לגמרי. טוב מאוד. אבל עצם זה שאנחנו אומרים שלכל אחד יש משימה, אז בואו נשים לב שזה כבר אומר שאני לא תוצאה של תאונה. אני מתוכנן והמשימה שלי מתוכננת ואני צריך למצוא אותה. זאת אומרת שעצם העולם הפסיכולוגי שמדבר על משמעות והעולם הפסיכולוגי שמדבר על סיפוק, הוא לא יכול להיות מבוסס על האמונה של העובדי אלילים. אז תגידו אתם העובדי אלילים, שהצפתם את העולם עם כל השיטות וההשקפות שלכם, עם המאבק של האלים, מה יעשה האדם? מה המשמעות? איך הוא יגיע לסיפוק? איך הוא יגיע לשמחה? אין לזה בכלל בסיס. כל העסק הזה מבוסס רק על המהפכה היהודית שהחלה מאברהם אבינו והושלמה במתן תורה. שיש כוח שהוא כל יכול, והוא לא עשה שום דבר בשביל להשלים חיסרון שלו. אין לו חיסרון, אומר שהוא לא מוגבל. והוא ברא את העולם, את האדם והעולם בתור חסד ובתור מטרה, ויש לו תכלית של משהו טוב. זאת אומרת, הם טוענים, האלים האלו לא יכולים להיות מוגדרים אין סוף או בלי גבול, הם בעלי מגבלות, נכון? לכן יש להם מאבקים. אז זה לא כל העסק הזה לא ילך, וכל המקום של האדם הוא לא מקום. האמונה של אברהם אבינו ויהדות, רק היא שאפשרה לנו להבין שיש משמעות למציאות שלנו, וזה, כבוד אנשי העולם, תכירו, תדעו, שהיהדות נתנה לכם את מתנת החיים עצמם, כפשוטו. התפיסה וההתייחסות אל החיים כמתנה ואל יד, שאנחנו שווים משהו ויש לנו משימה ואנחנו מועילים וכן הלאה, זה הכל רק יכול להיות עם האמונה בסגנון היהודי, ובאמת היא נהייתה נחלת הכלול האמונה הזו, כמו שנראה גם נזכיר כל הדתות, אמונה בכל אחד. אז זה לעומת זה. הם טוענים, העולם הוא תוצר של מאבקים, זה מטרות סותרות ללא משמעות ראויה, והאמונה שהחלה מאברהם, אלוקים אחד, יצר את העולם, מטרה אחת ויחידה, הבריאה היא חסד, היא מטרה ראויה. אז לא חפרנו כל כך עמוק, ורק ראינו שדברים כל כך בסיסיים, בעצם מבוססים על מה שהעניק העולם היהדות העניקה לעולם. עוד מתנות שהעולם קיבל, אמונה, תקווה וביטחון. בפרק הראשון בראשית ראינו נאמר, ויהי כן, כלומר, הרצון הושג, הושלם, מה הפלא, כוח בלי גבול, מה הוא לא ישיג? והנה טוב, טוב מאוד, משדר אכפתיות. התכלית הושגה, יש תכלית, יש משמעות.
זה ניגוד מוחלט למה, לתפיסה שלהם, כמו שאמרנו. טקסט 6, עמוד 31, טקסט נאמבר 6. אלוקיו של היהודי לא יתאפיין בכל התכונות הללו, שבמידה כזו או אחרת יפיינו את האלים של השכנים, לא אותם מאפיינים. וכאן תמוד ההישג החשוב ביותר של המחשבה היהודית, במה שהיא מייחסת לכל אותו גילתה כאחד. היוונים, הרומאים, הסורים ורוב אנשי אזור הים התיכון יפיינו את האלים שלהם בשתי תכונות. ראשית, הם נטו להיות חסרי מוסר. ושנית, הם היו אדישים באופן מוחלט כלפי האדם. היהודים הפכו את דפוס החשיבה הזה של בני דורם. ביחס לשני המאפיינים, בעוד האלים של אולימפוס נעו ללא לאות לאחר נשים יפות, הכל של מעמד הר סיני משגיח על האלמנות והיתומים. ככה כותב מי שלא יהודי. נמשיך טקסט 7, טקסט נאמבר 7. קריאה בטקסטים מהתקופה המסופטומית המלווה בצלילים של חרדה. זו כנראה מנגינת החשש הבלתי פוסק מפני הכוחות הסוערים והלא הגיוניים העלולים להתפרד בכל רגע ולהפיל אסון על האנושות. על פי התפיסה האלילית שראתה באלים כוחות אדישים למצבו של האדם, לא הוא הנושא, לא הוא הפונקציה. הכל מונע מדחף של עצמו, של אותם אלים. אז למה לחשוב שהחיים של הפרט ומה שמזדמן לו בחיים שזה יהיה טוב? זה רק שאלה להיות במקום הנכון בזמן הנכון או ההפך. באה האמונה של אברהם אבינו ואומר שיש כל אחד ששם דגש שאלוקים הוא טוב והוא כל יכול והוא אוהב את הבריות ודואג להם. מה זה עושה? זה יצר את הבסיס למה שאנחנו מכנים ביטחון, אמונה שהדברים תהיה בטוח שישתנה לטובה. למה? יש מישהו שאכפת לו ממך ורוצה בטובתך, עוד מעט נזכיר, אולי אני לא רואה למה זה טוב, אבל יש מישהו שמעוניין. נקרא אחד מרבנו בחיי, מאחד הראשונים, טקסט 8א, עמוד 32, טקסט 8a. כי האדם, כאשר יודע על זולתו שהוא מרחם וחומל עליו, בוטח בו, ונפשו נרגעת עליו במה שיטיל עליו מענייניו, שיהיה אותו שבטח עליו חזק, בלתי מנוצח נגד רצונו, ולא ימנע בעדו מונע מלמלא צרכיו, לפי שאם יהיה חלש, לא ייתכן הביטחון עליו. אף על פי שנתבררה חמלתו והשגחתו, הוא מרחם עליי, אבל אם הוא מוגבל וחלש, הוא לא יכול לעזור לי, מפני הימנעות הדברים ממנו על הרוב. שיהיה זה שבוטחים עליו בתכלית הטוב, בתכלית החסד. הרי מי שנתקבצו בו כל אלה, וחובה על מי שיודע את זה לבטוח עליו, וירגע עליו בנגלהו, בסתרו ליבו ועבריו, ויתמסר לרצונו, ויקבל משפטו ורצו, ויחשוב עליו טוב בכל משפטיו. מה כתוב כאן? תהיה רגוע. האמונה הנכונה שהוא טוב, הכוח הזה, העליון, והוא אוהב אותנו, ואנחנו חושבים, חשובים לו, זה מספק לנו את הסחורה של רוגע, של תקווה, של אמונה שיהיה טוב, שלווה פנימית של עושר וביטחון. אז בגלל שהוא טוב על המסך, בגלל שהוא כל יכול, בגלל שהוא אוהב את בריאותיו, אז המצב שונה, לא כמו שם שאין שלווה, כאן זה יוצר ביטחון. טקסט 8ב, עמוד 33, טקסט 8b. אך תועלת הביטחון מהן מנוחת הלב מן הדאגות העולמיות, דברים של הארציים, והוא בהשקט ובבטחה ובשלווה בעולם הזה, כמו שכתוב בירמיהו, ברוך הגבר שיבטח השם והשם והיה השם מבטחו. בלי התפיסה של היהדות, אין מקום לשלווה כזו בעולם של אלים אנוכיים ומוגבלים הנאבקים, בזה בזה, והם בכלל לא סופרים אותנו, בכלל לא מתייחסים אלינו, אנחנו איזה מין תופעת לוואי.
רק לאחר שחלחלה לתודעה האנושית, האמונה בכל אחד שהוא יכול והוא טוב ורחום, יכולה לבוא אז תפיסה, מחשבה של תקווה וביטחון. הוא יעניק לנו חיים טובים, יהיה טוב. אז אני כבר חייב לומר, אני יכול להיות שזה אפילו מפריע אולי כבר להקשיב, מה פירוש? מה, אין צרות, אין סבל? האם זה אומר שכל מה שקורה הוא טוב למראית עין שלנו? ודאי שלא. מה, לא למדנו בספר בראשית על אתגרים? על קשיים, על סבל? ודאי. אבל מי יכול לומר, יהיה טוב, אתה בידיים טובות. הוא יודע מה טוב עבורנו, ואת זה נקבל. מי יכול לומר את זה? מי שמאמין באלים שנאבקים ואנחנו תופעת לוואי במקרה? זה יכול לומר רק מי שמאמין בכוח עליון, כמו שאמרנו. יכול להיות שזה לא דבר שנראה טוב בשבילי ולא טוב עכשיו. לעתים, ואולי לעתים קרובות, מתגלה הטוב בהמשך, שזה היה לטובה. הפיתורים, הלקוח שהלך למתחרה, וכל מיני סיפורים. אתם יודעים איך אומר הפתגם? בסוף הכל יהיה טוב. ואם זה לא טוב, אז זה עדיין לא הסוף. Everything is for a reason. זה רק, שוב, זה מתאים לומר, שאחד לא יהודי אומר את זה, אנחנו צריכים להגיד לו, האם אתה יודע שאתה מצטט יהדות? אם אנחנו לא קולטים ומבינים את הטוב, אתם יודעים את מה שניסח את זה, אחד הפילוסופים היהודיים, לו ידעתיו, הייתיו. אם הייתי מסוגל לדעת ולהבין את אלוקים, אין סיבה שאני לא אלוקים. העצם ההגדרה של כוח אחד, כוח עליון לא מוגבל, זאת אומרת שזה דבר שמחוץ למסגרת שלנו. אז איך אני יכול לצפות שאני אבין אותו בשלמותו? אם אני אבין אותו בשלמותו, אז אני מהמסגרת ההיא. זה לא פלא שאני לא מבין, אבל זה טוב וזה מועיל. וזה חלק מהמתנה של היהדות, בזה שההכרה שהבורא הוא למעלה מהטבע, למעלה משכל ותפיסה אנושית. האם אנחנו נתפלא שילד לא יבין מהלך של מדען? טוב, הוא ילד. רגע, אבל המדען הזה גם היה ילד. והילד הזה אולי יגדל להיות מדען? ובכל זאת זה ברור שלא. נו, והאדם עם הבורא, אין, הוא לא היה ילד והוא לא יהיה כוח עליון. אין לו דבר משותף בתחומי שכל וידע. אז ודאי שזה לא פלא שאני לא יכול לתפוס את כל הטוב שבזה. הנקודה היא, האמונה שכל מה שעושה הבורא הוא לטובתנו, מאפשרת לנו להאמין ואין סיבה לדאגה, כל פרט וכל מצב יש לו תכלית, לכל מאורע יש סיבה, אבל אנחנו חייבים, אי אפשר לצאת כאן רק עם תחושה, זהו, יש לנו את זה. זה לא כפתור ולחצן אוטומטי. זה דבר שאנחנו, בכדי לחיות כך, צריכים להזכיר לעצמנו את האמת הזו. ואז אנחנו זוכים למדוחת הנפש. זה לא תודעה שקיימת וזהו. נקרא טקסט 9, עמוד 33, טקסט נאמבר 9. התקווה היא אחת התרומות הגדולות ביותר של היהדות לציוויליזציה המערבית. כתבתי פעם, בלי הגזמה, שהיהדות בעולם העתיק היא קולה של התקווה בשיח של האנושות. היו תרבויות של טרגדיה, בני התרבויות הללו האמינו שהאלים הם במקרה הטוב, אדישים כלפי קיומנו. במקרה הפחות טוב, מגלים כלפינו זדון. אנו יכולים לנסות לחמוק מעיני האלים או לפייס את זעמם. אך הדבר רק ידחה את רוע הגזרה ולא יבטל אותו. נגזר עלינו לראות את חלומותינו מתנפצים אל סלעי המציאות. תרבות יוון היא הבולטת בתרבויות אלו. בלשון
בלשון המקרא, ועכשיו נדבר על היהדות, אין, אפילו אין מילה המציינת טרגדיה במבנה היווני, במובנה היווני. העברית המודרנית שאלה את המונח משפות אחרות ומשתמש במילה טרגדיה. בעצם זה לא קיים. התקווה אינה זרה לתרבויות אלו, אבל היא רק חלום בהקיץ, כהגדרת אריסטו, משאלה פרטית שהדברים יהיו אחרת. למה? על סמך מה? אבל אנחנו אומרים, אנחנו יודעים, עצם הרעיון של אופטימיות ותודעה של תקווה, שהיא הכרחית לקיים חיי עושר של האדם, היא הגיעה לעולם כתוצאה ממתנה האמונה, ממתנה של היהדות, שזה האמונה בכל אחד וכל עליון. In 2010, a Jewish psychologist conducted a clinical study into the effects of a central pillar on Judaism's monotheistic belief, trust in God, on emotional well-being. My name is David Rossmarin, and I'm a clinical psychologist. I'm an assistant professor at Harvard Medical School in the Department of Psychiatry, and I'm also the founder and director of the Center for Anxiety, which has a private outpatient and intensive outpatient clinic. Dr. Rosemarin prepared a Judaism-based treatment plan for patients suffering from anxiety and stress. I created a program to help people build higher levels of trust in God. I hopped a plane to Israel, and I met with a number of rabbis from around the country. And I asked them that question. I said, how would you help a person build faith and trust in God? And they gave me concepts, but they also gave me exercises. One of the concepts of trust in God is a belief that God is intimately involved in every detail of a person's life. It's not just that God created the world and set it into motion and let it go. That would not be the Jewish belief of God, but rather trust in God entails believing that every breath, every movement, everything that happens, whether externally or internally, is ultimately in God's hands. One of the exercises involves thinking about God's involvement in day-to-day exercises. For example, standing up from one's chair. You picture that, yes, I'm choosing to stand, but God is enabling me to stand. God is helping my ligaments to stay intact. He's helping my muscles to move. He's helping my central nervous system to be able to coordinate the entire process. I'm not in control of any of that, my muscles or my ligaments or my central nervous system or my blood or my pulmonary system. All of that is out of my hands. I can choose to act, to try to stand up, but all I'm doing is trying to make a move. I'm not actually completing it. That is a godly matter. To elevate the effectiveness of his program, Dr. Rosemarin selected 125 individuals suffering from elevated stress levels and divided them into three groups. One group received a standard clinical relaxation treatment, another received no treatment, and a third group engaged in the Trust in God program. The question was, is that going to help people who worry and who have anxiety in order to overcome their levels of stress? We compared that in a randomized controlled trial, Trust in God training, to something called progressive muscle relaxation. That's also a way of being able to control one's anxiety. And we had a third group of people who received no treatment at all. And what we found was that the trust in God condition, people who completed that, they did substantially better, and the effects were actually very significant. In statistical terms, it was a 2-standard deviation decrease in anxiety and worry over only a 2-week period, which is very, very significant. To the doctor's surprise, the remarkable results were long-lasting, with post-treatment follow-ups showing no weakening of the anxiety-reducing effects of the program many weeks later. What we found is that higher levels of belief associated with greater reductions in depression over time. It really provided clear evidence that working on one's faith can reduce levels of anxiety and depression and make things better.
experimental, clinical evidence. When people don't have a sense of purpose, they don't think that they're going somewhere. It's almost like an existential crisis, like who am I and what am I doing here and what's the point of all this? It's an easy catalyst for depression. Faith can be, it's probably the most common around the world way of establishing a sense of purpose. I'm doing this as a part of my godly mission. This is what I'm here to do. This was destined. Those are powerful ideas and messages that can have a massive impact on the way we think and the way we feel day to day. תרגיל פשוט, מאוד אמיתי, בעמוד 34, תרגיל 2.3. היזכרו במאורע כלשהו שבמהלכו חוויתם אי ודאות, אבל לאחר זמן הדברים הסתדרו לטובה באופן בלתי צפוי. הסתיים בטוב. כעת נסו להיזכר במחשבות וברגשות שהיו לכם לפני התוצאות החיוביות. איך חשבתם לפני שראיתם את הסוף הטוב? 3. חישבו על דאגה או חשש שמעסיקים אתכם בהווה, לאור החוויה מהעבר שזה אתה תיארתם, ולאור הדברים שלמדנו בשיעור אודות אמונה, כתבו האם ובאיזה אופן תוכלו לשנות את הרגשות שלכם בעניין. לקחת את התובנה הזו ולהשליך אותה לחיים שלנו, איך להתייחס למצב זה, למצב אחר. זה תרגיל שחשוב לא רק לשיעור שלנו הערב, אלא לשיעור של החיים. נעבור למתנת המתנות. בשיח הפסיכולוגי מרבים לדבר על גישה חיובית גם בלי קשר לבורא. מציעים תרגילים שונים לאימון בזה. ניתוח, למשל, ניתוח סטטיסטיקה מראה שהסיכוי לטוב גבוה מאוד. אז תתעודד, הסטטיסטיקה מראה שאנשים במצב שלך בסוף יסתדר. בסוף הגיעו לסביעות רצון. טוב, כמה זמן זה יחזיק? זה מבוסס על מסקנה שכלית, איכשהו התרשם מהטבלאות, ואיכשהו השתכנע, ומסקנות שכליות זה דבר שמשתנה. מה יהיה אבל אם זה מבוסס על אמונה שהופכת לידיעה? אמונה זה לא דבר שכלי, זה דבר על שכלי, שם זה לא משתנה. אז זה יכול להיות ערכים אישיים, אבל אם זה אמונה, שם יש בזה ודאות, וזה לא אוקיי, סבירות לפי המספרים. זה לא הכל. שהאמונה מהווה סיוע נפשי ורגשי, זה עדיין אמונה לשם תועלת. אנחנו נקרא טקסט 10 בעמוד 35, טקסט נאמבר 10. נקרא את זה בחלק בתרגום. משל למלך שנכנס למדינה בליווי דוכסים, מושלים ומפקדים. אחד אמר, אני בוחר בדוכס כפטרוני, מי יהיה הפטרון שלי הדוכס? אחד אומר, אני בוחר במושל כפטרוני. ועוד אחד אומר, אני לוקח מפקד כפטרוני. היה ביניהם פיקח אחד שאמר, אני לוקח את המלך. אומר המדרש, כך גם עם אומות העולם. חלקם סוגדים לשמש, חלקם סוגדים לירח, וחלקם סוגדים לעץ ולאבן. אבל ישראל אינם עובדים אלא את אלוקים בעצמו. זו כוונת הפסוק. חלקי השם אמרה נפשי, שאת אחדות השם אנחנו מכריזים בכל יום, פעמיים בכל יום, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. מה הדגש כאן? התפקיד שיש לנשמה, הבחירה של היהודי בהשם אחד על פני אלילי העץ והאבן, זה לא רק תוצאה בגלל תרגיל מחשבתי שאני מזהה את התועלת באמונה הזו של המונותאיזם. ולכן אני בוחר באמונה הזו בגלל שכאן התועלת. לא. התרגיל הבסיסי זה תרגיל נשמתי שנובע מהמרכיב העל-טבעי
שקיים ביהודי, והוא רוצה את הקשר איתו, קשר שלא תלוי באף תועלת. למה אתה רוצה להיות קשור? אין יותר אמת מזה. יש ביטוי, לא יודע אם כולם יוכלו להתחבר לזה, אבל בטקסט 11, בעמוד 36, טקסט 11, ציטוט, מה שאמר אדמו"ר הזקן, אני לא רוצה כלום, לא רוצה את הגן עדן שלך, לא רוצה להגיע אל העולם הבא, אני לא רוצה שום דבר חוץ ממך לבד. מה הוא אומר כאן? זה לא קשר שהיהודי רוצה בגלל שיצא לו מזה טוב, אז זה תועלתני. הוא מוותר על תועלת רוחנית בעולם הבא וגן עדן. הקשר עם אלוקים לשם קשר, כך גם בנושא שלנו. התרומה החשובה של האמונה בכל אחד לאנושות, מה היא? האמונה בכל אחד. הזדמנות למערכת יחסים עם הבורא מתוך הכרה באמיתות הימצאו. למה אני מאמין? אני מאמין על המסך, בגלל ש... אני נהנה מהתועלת, ושיש לי נשמה. התרומה החשובה ביותר של המונותאיזם לאנושות, האמונה עצמה, המונותאיזם עצמו. ועכשיו עם כל זה, אנחנו נמשיך גם עכשיו וגם בעיקר בהמשך, כל אחד בעצמו, בתרגיל מספר 2-4, בעמוד 37, exercise 2.4. בדירוג מאחד עד עשר, שאלו את עצמכם, באיזו תדירות אני מתבונן בכך שהקדוש ברוך הוא ברא את היקום כולו, כולל גם אותי ואת כל מה שקיים בחיי. זה תרגילים שאם אנחנו עושים חיזוק המודעות הזאת. נו, אתם רואים את התוצאה, מה שכתבתם, ואתם מבינים לבד מהי ההמלצה. כן? באחד עד עשר, מאיזה תדירות? הלאה, איזה תועלת אוכל להפיק אם מחשוב על הדברים לעתים קרובות יותר, ואולי אף באופן קבוע? כמו שראינו, השלווה, ביטחון, התקווה, התכלית. מה מונע ממני להפוך את ההתבוננות אודות בורא עולם לחלק משגרת יומי? למה אני לא עושה את זה? למשקיע רגעים של מחשבה, רגעי שתיקה עם עצמי, נקרא לזה מדיטציה. באילו צעדים עליי לנקוט על מנת להטמיע את הנוהג הזה בסדר היום שלי? אצל אחד בחלקים של תפילה, שם הוא מוצא את זה, הוא מתא את הרגעים האלה. אצל אחר יכול להיות ברגעים של שתיקה. אבל אחר שביססנו את התובנה שהיהדות מלמדת אותנו, שלדעת את כוח העליון, זה תכלית הקיום, ולאור התועלת, תועלות הרבות שצמחו לאנושות כולה, כמו ליחיד ולכלל, מעין האמונה הזו, אז בואו נתבונן, זה שלנו. אנחנו הענקנו להם את זה, בנו על זה מגדלים גדולים וטובים. נתבונן במורשת שיש לנו מאברהם, וכיצד היא ממשיכה להשפיע. אברהם ראה בהפצת האמונה הזו שליחות חייו, לקח על עצמו משימה לידע כל מבוגר וילד שיש בורא אחד לעולם, שאכפת לו מה קורה איתך, ואכפת לו מה אתה עושה עם העולם, ואיך אתה חי את החיים ומנצל את העולם. כיורשים וממשיכים של אברהם אבינו, אנחנו צריכים להמשיך בדרכו. נעשה את זה עם עצמנו, ומשם נשאב את הכוח והתבונה איך להקרין את זה גם על הזולת. Lesson 2. Discovering One. One. Beyond Judaism's direct influence on the world's major religions, elements of the Jewish concept of monotheism have greatly influenced modern thinking in general. Two. The pagans believed that the various forces of nature were gods, each vying for dominance, and all indifferent to humankind. 3. Abraham spread the belief in the one non-material benevolent God,
who created the world and humanity for a dignified purpose. 4. Knowing that the entire universe was created intentionally by our God brings us to the realization that the world in general, and our lives in particular, have a purpose. Meaning and purpose give us motivation and happiness in our lives. 5. We can be optimistic when we realize that God has exclusive control over all that transpires in the universe, and that He is interested in our benefit and good. 6. Recognizing and contemplating God's oneness and greatness is not only a means to an end, but is humankind's goal in and of itself. תודה רבה לכולם על ההזדמנות. תודה. מישהו שלח לי שאלה, אולי מזה גם נבין מאיפה באה האנטישמיות, בגלל שהם כן יודעים כמה שהם קיבלו הכל מאיתנו. במקום להגיד תודה, הם מקנים וסונים. כפויי טובה. אוקיי. תודה רבה, כבוד הרב, תודה רבה. תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה וערב טוב לכל הרבנים. תודה. יאללה טוב. שלום, זה לירון חן. טים פוקלין. תודה לרב שמעון על הבורקס הזה וכולי. היה טעים מאוד. וגם הציוד עבד טוב יותר היום, נכון? הציוד היה מעולה היום. רק חבל שאנחנו לא שומעים את הדיבור מהחדר, אבל בסדר. יש לי אבל שאלה עליך. השאלה שלי הייתה, האם זה לא, יש קצת, אם אין קצת סכנה בקטע הזה שבעצם מעבירים, אומרים לכולם שבעצם הכל הוא מוכתב על ידי אלוהים, ואז אנשים משחררים את עצמם מאחריות לדאוג לעצמם, להתנהג או לשמור על עצמם בצורה טובה, כי הם אומרים, מה שיגיע להם זה מה שאלוהים מכתיב, ואו שהוא ידאג להם, או שהוא ידאג, לא ידאג להם, ואם הוא החליט שהוא לא דואג להם, אז כנראה שהגיע זמנם למות באותו רגע. האם אין איזושהי סכנה בדבר הזה? לא, התשובה היא לא רק שיש סכנה בזה, אלא שזה פשוט לא אמת, אבל הקושי שאי אפשר לדבר על הכל בעת ובעונה אחת. מה שאת אומרת, שאיפה עכשיו כאן נכנסת הבחירה של האדם והאחריות של האדם על מה שהוא עושה בעולם. נכון. אוקיי? אז ודאי שיש בחירה, ויש, הנה היה מבול, וסדום נהפכה, אז יש גם תוצאות למעשה האדם, ושכר ואנשה, כל מה שאנחנו מדברים על הדברים שמנועלים מלמעלה, זה דברים שלא לא נמסרו לשליטת האדם. או נגרם על ידי אחרים. אבל באופן כללי ודאי שיש, צריך להבין את זה, זה דבר פילוסופי עמוק, אבל האמירה היא שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. חוץ מאיך שהאדם מכיר בכוח העליון ומציית. זה לא מלמעלה. בגלל שאם אין בחירה חופשית, אז כל המערכת של הבריאה והשכר והעונש חסרה. אז זה צריך, דבר ראשון צריך להדגיש על מה מדובר, באיזה תחומים, וכשאנחנו אומרים, אבל נגרם דבר שלא אני עשיתי, לא היה נתון לבחירתי. וזה אפשר ללכת בזה יותר עמוק, איפה השילוב של בחירה ויד מכוונת, איך זה בדיוק עובד, מה הוא עוצר מלכוון בדברים שהוא נותן לבחירה, או שזה ככה, אחד ברמות אחרות, הבחירה שלי היא כאן, הניהול משם הוא בלי התערבות בפרטים, זה כבר דבר יותר פילוסופי עמוק, אבל ודאי ובוודאי שהתובנה הזו שאנחנו אמרנו, אסור לה להחליף אחריות אישית שניתנה לנו על ידי הבורא, לשמר את העולם ולשמר את התא המשפחתית ולשמר את הבריאות של הגוף ולשמר חברה תקינה. ואתה חושב שיש אנשים שאולי מפספסים את זה ואומרים, אוקיי, הוא ישמור עליי, אז אני לא צריך לשים, מה שנקרא לעשות מה שהייתי עושה באופן רגיל, כי הוא ישמור עליי? אני פשוט, אתה יודע, עולים לי בראש דברים שאתה מסתכל על זה
סתם כדוגמה, הסיפור עם הבית כנסת בשבועות שם, שאתה מסתכל על זה ואתה אומר, הרי כל בר דעת לא היה מחבר את הטריבונה הזאת בחוטים, בחוטי פלסטיק. אז מה היה הסיפור? כאילו, זה משהו לא יודע אם חוטי פלסטיק, אני חושב שחוטי ברזל, אבל זה גם אוזלת יד, לא משנה. כן, אז זאת אומרת, זה מה? לא זה כאילו, אם ישמור עלינו, כאילו, מה זה היה הדבר הזה? אם מישהו אמר מילים כאלו, אז זה שטחיות. זה לא תפיסה, זה לא פילוסופיה, זה סתם שטחיות ואמירת מילים. אדם יכול לעשות כל מעשה מסוכן שיכול להזיק לגופו, והוא אומר, אם אלוקים רוצה אותו חי, אז הוא יישאר בחיים. לא, זה לא פילוסופיה. אלה שאומרים, משתמשים בזה באמירות, זה כזה אמירה שטחית. אמירה שטחית בלי קשר לתובנה. אבל ודאי, זה האדם שעושה דבר כזה, הוא פשוט מזיק לגופו. או זה לא מזיק לגופו, מזיק לאחרים. אז אפשר לומר, או במודע, או שהיה בתמימות והוא חשב, אני לא יודע. אבל לומר שאני אעשה את זה ואלוקים ישמור, לא זו הדרך ולא זו ההכוונה. מה זה ונשמרתם לנפשותיכם, אם בין כך זה תלוי בו? יש דברים בתוך בריאות הגוף, יש דברים שהוא ישיר ליד של לבחירת האדם. גם התחום של בריאות הוא לא הכל יחידה אחת. יש דברים שנתונו לבחירה ואחריות האדם, ויש דברים שלא. אבל כל מה שנתון לבחירתו, ודאי. אוקיי, אשרינו שיהודים אנחנו. בדיוק. אוקיי, תודה על כל המשלוחים, מנות שאנחנו מקבלים הביתה. תודה על ההזדמנות, תחשבו על הרעיון לצאת לעולם קצת. לא, אנחנו יוצאים את זה. לחזור לחיים, להתראות כולם. תודה רבה, ביי ביי. תודה על ההשקעה, תודה. תודה רבה. תודה.